בעזרת השם, בתקופה האחרונה עושים שיפוצים אצל רבי חיים קניבסקי, זכה לטוב, שוברים קירות, כי רוצים לחבר את הדירה של הרב עם הדירה של הבן שלו שיחיה. בליל שבת הרב מתעורר ומסתכל על הקיר ואומר לבני ביתו, אני לא רוצה לשבור את הקיר הזה שיתרחש בו הנס של החגב. ידוע הדבר שרבי חיים קניבסקי זכה לטוב היה לומד הלכות כשרות על החגבים, ופתאום התקשה באחת מן ההלכות בכשרות של החגבים, ופתאום צץ מהקיר חגב. זה הקל על הרב בהלכה הזו. אז הרב הוא אומר, מביא ראיה לדבריו, בזמן של החידה הקדוש היה נס באיזה מדרגות, והחידה אמר צריך לשפץ את המדרגות בזהב טהור, ככה אנשים יראו שהיה פה נס. כך סיים את דבריו מורנו ורבנו רבי חיים קניבסקי. גם פה, בגלל שהתקשיתי בהלכה ומן השמיים שלחו לי חגב, גם פה יש עניין להשאיר את הקיר ככה. אני כל הזמן שאני אראה את הקיר אני אזכור את הנס שהשם יתברך עשה איתי.